אנחנו רוצים לדבר על ההחלטה שאנחנו שומעים עליה יותר בימים האחרונים. שר הפנים אריה דרי מנסה ליזום איזשהו מהלך שבעצם תיקח את המועצות באזור השומרון, אם זה אלקנה, עץ אפרים, אורנית ויישובים נוספים, וליצור מהם עיר אחת נוספת בשומרון אחרי אריאל. איתנו שניים, בני קצובר, שלום. שלום, ערב טוב. שעבר ראש המועצה האזורית שומרון, אישית ישבות ותיק מאוד. ארץ צדוק, שלום גם לך. שלום, ערב טוב, ערב טוב בני. ערב טוב ומבורך. אתה ארץ כלכלן, תושב אלקנה. כן. נתחיל איתך, בני. בשורה של ממש, אפשר לומר. עיר חדשה בשומרון, אנחנו יכולים לראות בעוד כמה חודשים. כן, אני חושב שזה מהלך מוצדק, כי אני תמכתי בו גם בשנות ה-80, באמצע שנות ה-80 עובר ל-90, שהרעיון הזה עלה לראשונה. אמנם לאחד יהודים זו משימה מאוד קשה, אבל היא גם נדרשת כשלעצמה ערכית, וגם מתבקשת מקצועית ועניינית. עיר תמשוך הרבה יותר פיתוח מאשר ארבעה גורמים מפורדים, שניים במסגרת המועצה האזורית, ושניים הם מועצות מקומיות, מועצה אזורית שומרון אני מתכוון, וגם נפתור סוף סוף בעיה של הרבה שטחים שבגלל המריבות בין היהודים, אז לא עושים בהם שום דבר. הם, במקום להיות מקדם פיתוח, הם הופכים להיות מקדם הקפאה. אז כך שאני מברך על המהלך הזה, ואני מניח שגם יגיעו לכולם ביחד הרבה יותר כסף ותקציבי פיתוח מאשר במצב של היום. אוקיי. Okay. אתה ארז מסכים איתו? לא, אני חושב ש... בני מוכיח שהוא בן אדם בתמיכה שלו במהלך, כי אפשר לראות שגם הוא יכול לטעות לפעמים. אני חושב שהמהלך הזה הוא מהלך שגוי, הוא מהלך לא ראוי, הוא מהלך גם דרך אגב נורא נורא לא מתוכנן. אתה יודע, חנות מקולת הייתי בונה עם תכנון יותר מדויק מאשר את האיחוד הלא מובן המהיר והנמהר הזה. תראו, בואו נסדר את הדברים. יש יישוב אלקנה שבונה, בונה היום, אנחנו בונים היום שכונה של 310 יחידות דיור, שתי שכונות נוספות של 350 יחידות דיור בתכנון כרגע, בית אבות 250 יחידות דיור בשומרון נמצא כרגע לפני יזמות ושיווק, יש לנו קריית חינוך שהולכת להיפתח עוד מעט. אז מה הבעיה שאלקנה תהיה עיר גדולה בשומרון, בעיר החדשה? אני אגיד לך. איפה זה סותר? כל זה הולך לייצר, זאת אומרת, התוצאה שבני ואני רוצים להשיג, היא תהיה תוצאה הפוכה על החזה, כי תתראה. עכשיו, אתה מסכים איתי היום, ואתה אולי קצת מכיר את הרשויות המקומיות, שמגיע ראש עיר לצורך העניין למשרד הביטחון, או לגורמים כאלה ואחרים, מבקש אישורי בנייה, הרבה יותר קל לו מאשר ראש מועצה אחד, שארבעה ראשי מועצות עכשיו צריכים ל... יוסי, ממש לא. לבקש אישור על יחידות דיור בודדות, אז אולי מעצמה של עיר אחת תפתור את הבעיה הזו. בני כסריאל, ראש עיריית מעלה אדומים, יכול לבנות? הוא יכול לבנות יחידת דיור אחת? הוא סוגר בתי ספר וגני ילדים, כי ביבי לא נותן לו לבנות. באריאל, אתה יודע כמה שטחים פתוחים יש? אני ישבתי עם ראש עיריית אריאל, אתה יודע כמה שטחים יש הוא יכול לבנות בהם? אתה יודע כמה נותנים לו לבנות? עיר לא תאפשר בנייה, כי ביבי מקפיא את ההתיישבות. עכשיו אנחנו רוצים פה לתת לביבי להציג איזשהו פרס. אני בניתי עיר בשומרון. לא מדובר פה בבית אחד שנוסף, מדובר פה באיזשהו פלסטר שמישהו הולך ושם ממניעים כלשהם והולכים לעצור פה בנייה של שכונות שלמות באלקנה, של יחידות דיור שאלקנה יודעת לבנות ולפתח וראש המועצה יודע לעשות, ואת כל זה הולכים לעצור. למה? כי מישהו רוצה שתהיה עיר. אני אומר לך שעיר, תשאל את בני קסרל ותשאל את ראש עיריית אריאל, האם עיר בהכרח נותנת אפשרות לבנות? התשובה היא ממש לא. יש פה כמה יישובים, חלק מהיישובים במצב אחד, חלק מהיישובים במצב אחר. כנראה רוצים לאחד בין היישובים כדי שחלק מהיישובים ניסעו על גבם יישובים אחרים, במקום שהמועצות שאחריות למה שקורה ביישובים יטפלו ביישובים שלהם, ותוך כדי כך הולכים לעצור פיתוח של יישוב מצליח, הולכים לבטל בנייה עתידית של המון יחידות דיור בשומרון על כלום, ויותר okay. מזה, לתת לביבי פרס, הוא יגיד, הנה, מה אתם רוצים ממני? בניתי עיר. תראה שביבי הוא המקפה אחד שבהם תעודות הוקרה, אנחנו כל הזמן נותנים לו תעודות הוקרה, התיישבות נותנת לו תעודות הוקרה ותעודות הוקרה, הוא המקפה אחד שבהם תעודות הוקרה במקום עם תעודת אחריות. בדרך כלל המקפים באים עם תעודת אחריות. תעשו לי טובה,
תרדו מהעניין הזה, תתחילו לבנות, לכו לביבי, במקום השטויות האלה, במקום כל המלאכיות. אוקיי, אז ארז, אתה לוקח את זה יותר ככה, לוקח את זה יותר ככה לנושא הפוליטי, ובני, אתה ותיק בהתיישבות, היית ראש המועצה האזורית שומרון, ומן הסתם יש לך מה לומר על אותם טענות שארז משמיע פה. כן, אני א' לא חולק על מה שהוא תיאר שם, אבל אני חושב שהוא קושר את זה לדבר הלא נכון. לא עיר היא בהכרח תשכנע את נתניהו לבנות, ולא כפר בהכרח ישכנע את נתניהו לא לבנות או הפוך. בני, אתה באמת רוצה לתת לביבי את הפרס הזה שהוא יציג, אני בניתי עיר בשומרון, הרי זה מה שהוא יציג בבחירות. לא, נתניהו לא מגיע שום פרסים, אבל אני לא חושב שאם יש מהלך נכון של עצמו, אז בגלל זה שאני נותן לו פרס... אבל המהלך לא נכון, אתה יודע מה, יותר מזה, לא כרגע, אנחנו בונים, זה יעצור אותנו. הרי מה השמאל יעשה? הרי השמאל כבר מתעורר, ותהיה עיר חדשה, והשמאל יפקח את העיניים, והתחיל לראות מה קורה פה על כל הדמה ועל כל זה, והתחיל לצעוק, וביבי יבעל כרגיל, ויסוג, אז במקום... אז אני לא מבין, בכל פעם, אז אנחנו צריכים להיכנע בפני השמאל? זאת אומרת, אתה בעצם מציג פה... תמונת מצב מעוותת. אני טוען שיש לנו היום ממשלת מרכז שמאל עם מפלגה ימנית אחת, שזה הבית היהודי. כל שאר הממשלה זה ממשלת מרכז שמאל, כי זאת ממשלה שמקפיאה את יושבות, היא הקפיאה בשמונה שנות אובמה, והיא ממשיכה להקפיא עכשיו כשיש את טראמפ, שהוא הנשיא הכי אוהד לישראל שהיה. עכשיו, כך לצורך העניין, כך לצורך... תראו, ברק בנה יותר מביבי, כל מלך בנה פי ארבע מביבי. זה לא, להערכתי, לא ישפיע אם יבנו בה או לא יבנו בה. ההפך, אם כבר יהיה יותר משקל ויותר לחץ. אבל אני אומר, יש פה בונים במערב השומרון, בונים במערב השומרון, בונים שכונות שלמות, ואת זה הולכים לעצור. אני אומר לך שברגע שתהיה עיר... תשמע, בונים גם במקומות אחרים פה ושם. לצערי נתניהו מקפיא באמת, אבל לא העניין המקצועי הזה עכשיו אם לחבר כמה קבוצות יישובים, הוא זה שישפיע אם יבנו או לא יבנו בהקשר של ההקפאה. בהקשר של הפיתוח זה דחס, בהקשר של ההקפאה, מה פתאום, הוא הקפיא מקומות שהרבה פחות בולטים לעיניים מאשר אלקנה. ואם אלקנה איכשהו נמלטה מהמקם, אז זה בזכות אולי ראש המועצה, לא יודע. אנחנו שומעים באמת את הדברים הללו של ארז, ואם נצטרף לדברים שאומר אסף מינץ, ראש המועצה המקומית אלקנה, הם בעצם מדברים בדיוק על הנושא הזה שהוא נושא פוליטי, מדובר בהצהרה, הם מקשרים את זה למלחמה בין מלחמה פנימית בין ראשי הרשויות באזור השומרון. עכשיו יוסי, זה הפוליטיקה הפנימית הזאת לא מעניינת אותי. תסתכל על הקטע הזה, הולכים להשקיע פה 120 מיליון שקל אם שר האוצר יאשר את זה בעיר הזאת. יש פה יישובים שחייבים לא מעט כסף, אולי פחות או יותר את הסכום הזה. מה יעשו? איך יפתחו עיר, תגיד לי? במקום לבנות עכשיו עוד ועוד ועוד שכונות באלקנה, איפה ישימו את הכסף? במה? בכבישים, בתאורה, בתשתיות של עיר, כשאתה יכול לבנות יחידות דיור, כשאתה יכול להביא עוד מתיישבים לשומרון? איזה שטות זאת? אתה יודע, אם רוצים לבנות עיר, תתכננו את המהלך. אני רוצה לראות תוכנית עסקית. כל אחד שבונה חנות מקולת כותב תוכנית עסקית. אולי יש, בכל אופן מדובר, אני לפחות יודע מי גורמים בסביבתו של הרי דרי, זה משהו שאני לפחות באופן אישי שמעתי לפני חצי שנה, אז מן הסתם, בלאורך חצי שנה הזו, לא מעט תוכניות עסקיות עשו. בני קצובר, ממש לסיכום. אנחנו לא ראינו, יוסי, לא ראינו תוכנית עסקית אחת. אני לארי דרי, תסלח לי, לא מאמין. ואנחנו לא ראינו תוכנית עסקית אחת, יש תוכניות עסקיות, למה אתם מחביאים אותם? תראו אותם! בואו נראה! לסיכום. ארז, ולכל המאזינים, זה מצב לא טבעי שנמצאים באותה גזרה ארבע יישובים, וכל אחד מנועל על ידי חנות מכולת קטנה. זה מצב לא נורמלי, לא טבעי. וכנראה זה מה שעושה טוב לראשי הרשויות, שהם רוצים להשאיר את המצב הנוכחי. עוד משרדים ועוד... כל הכבוד לאלו שמוכנים לוותר על יישובים ששייכים להם, למען האיחוד הזה. איחוד בסופו של דבר נותן יותר כוח, למרות שהוא עולה בבעיות ובצרות. לא, בני, תראה, ארז, אנחנו חייבים אבל לסיים. רשות עיר עולה הרבה כסף, הרבה יותר משתי רשויות מקומיות של אלקנה ואורנית היום, כי ממילא שערי תקווה ועץ אפרים נמצאות ברשות קיימת כבר. אז גם חיסכון כספי כנראה לא יהיה פה, כי רשות עיר תעלה יותר משתי רשויות מקומיות קטנות. יש פה, אין פה חיסכון כספי, אין פה תכנון, אין פה שום דבר, יש פה צד הזוי. שמישהו יום אחד, אני אומר לכם, ייתן לי את ההסבר עליו, כי זה לא מובן. אני בתור איש עסקים שאמון על תכנון, שאמון על ניהול סיכונים, לא ראיתי שום תכנון לנושא הזה, ואתם מדברים פה על ארבעה יישובים, אתם מדברים פה על אזור שלם. זה לא רציני. זה לא הגיוני. אם זה רציני או לא, נדע באמת בהמשך. בני קצובר, ארץ צדוק, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. ערב טוב.